פינה קשה בבקשה. Like a boss. לכל מקום יש גישה. Like a boss. מכשיר מושלם יש בו הכל. Like a boss. חזק מהיר הוא כל יכול. Like a boss. אין יד פנויה שנו מצב. Like a boss. גם בלי מברשת זה נשאר. Like a boss. לנקות בקלות like a boss. עם סדרת שואבי Unlimited 7 החדשה. מקסימום כוח וגמישות אינסופית. Power made easy. Boss.